יו, מה עכשיו, החתונה? שלום וברוכים הבאים לפרק 8 של הפודקאסט הזוג הזה. אז היום אנחנו הולכים לדבר איתכם על משהו שניקיטה עוד לא יודע מה זה. לא. כי החלטתי לעשות לו הפתעה. בגלל זה גם לא ביקשתי מכם בסטורי באינסטגרם שלי כלום, לשם שינוי. למרות שזה לא היה כל כך מפריע לך, כי אני בדרך כלל לא צופה בסטורי. נכון. אז לפני שנתחיל את הפרק שלנו, אנחנו רוצים להגיד לכם תודה רבה על כל התמיכה שלכם, על כל התגובות שלכם. זה שאתם מתעניינים בנושא ושואלים מלא שאלות טובות. אז זה ממש כיף לנו ככה גם להמשיך את הפודקאסט וגם יותר להיפתח ולדבר על כל מיני נושאים שקשורים לזוגיות. ואם אתם לא רשומים לערוץ ואתם רוצים, אז בואו תצטרפו אלינו. תרשמו לערוץ הוולוגים של מיכל, תרשמו גם לערוץ שלי, הוא לא של מיכל, אבל היא גם שם. תפרגנו בלייק, זה בחינם לגמרי. ושאלת הפרק הפעם, שנשמח שתכתבו לנו בתגובות. איך אתם מאזינים לפודקאסט שלנו? באוזניות או דרך הרמקולים? אני תמיד מקשיבה כאילו ברמקול. כן, נעתי ואוזניות זה לא חברים טובים. אני אוהבת אוזניות רק כשאני בנסיעה. אני אוהב אוזניות תמיד. טוב. לא, פשוט אני לא יכולה להקשיב בקולי קולות כשאני ברכבת או באוטובוס. זה נכון. כי זה יפריע לאנשים. אבל חוץ מזה לא אכפת לי בבית שניקיטה ישמע מה שאני שומעת. עד ASMR. ASMR אני לא מסוגל. ASMR אני לא שמה לו בקולי קולות. זהו, הוא לא סובל את זה. אוהבים ASMR. וואי, שאלה טובה. אני אשמח שתגידו לי מי מכם שאוהב ASMR, כי אני מאוד אוהבת ואני ממש שוקלת אם להמשיך ולהעלות עוד סרטונים של ASMR, אז ספרו לי. אז היום אנחנו לא הולכים לדבר על שום דבר, כאילו, זאת אומרת... לא הולכים לדבר על שום דבר, תודה חברים. הפודקאסט הזה היה קצר לעניין. פשוט היום אתה לא הולך להפעיל את המוח ולחשוב איך לענות, היום אתה פשוט הולך ליהנות, כי עד עכשיו סבלת, סתם לא. במילים אחרות, ארגנתי לך הפתעה. נו תגידי כבר. טוב, אתה זוכר את הסרטון הראשון שהתארחת בערוץ שלי? טאג הבויפרנד, משחזרים טאג הבויפרנד. נכון, אבל לא סתם. אתה הולך לראות ביחד איתי את הסרטון הזה, ואנחנו הולכים להגיב לאיך שהיינו פעם. זה אני יודע לעשות, זה אין לי בעיה. למי שלא יודע, לניקיטה יש בערוץ שלו מלא סרטונים שהוא מגיב לכל מיני דברים. בין הדברים שהוא הכי אוהב לעשות זה להגיב לדברים. טוב, אז... זה די נחמד. זה כן, האמת שגם ליהנות. אני אוהבת. הסרטון שפעם ראשונה חשפתי את ניקיטה עלה לפני 6 שנים, שנת 2016, ש... זה אומר שחשפתי אותך אחרי שנה. נכון. שהיינו כבר ביחד. וואי, לקח לי מלא זמן. סליחה. אני משעממת אותו. לא, בהתחלה חששת ש... לא יודע ממה בדיוק, אולי מהכל ביחד, שגם אני לא אוהב את ההרגשה שלי חשף, וגם הקהל לא אוהב את זה, או שאת לא תאהבי, ואז זה יהרוס לנו את ה... את היחסים, נראה לי זה מה שהפחיד אותך. אני בעיקר חששתי שעוד לא הייתי בטוחה בזוגיות שלנו ב-100%, לא ידעתי אם באמת נהיה ביחד הרבה זמן, כאילו זאת הייתה רק ההתחלה, להיות שנה ביחד זה עוד לא רשמי בטירוף, ושלא תאהב את החשיפה, או שאנשים יציקו לך, או שפתאום ניפרד, ואז כאילו מה עשיתי בזה שחשפתי אותך, אתה מבין? נורא חששתי, אז אמרתי, טוב, אני... אחרי שנה אחשוף אותו, כאילו, כשאני יודע שזה כבר זה. אני שמחה שלא חשפתי לפני, כי גם ככה היה לנו יותר זמן פרטי. להכיר לך את השני כדי לדעת לענות על השאלות האלה גם כן. גם. אני זוכרת שממש התרגשתי לצלם איתך את הסרטון הזה. היה חם.
כן, הדלקנו מזגן או חיבינו? לא, חיבינו, היה, הוא עשה רעש, זה לא כמו המזגן שעכשיו נגיד, כן. יש לנו סוג של חדש. אז הוא היה ישן ומריש, נכון. לא יכולנו לצלם איתו. לא רצינו שזה יפגע בסאונד, אז ממש הזענו ואי אפשר לשים לב לזה בסרטון. הקרנת הבכורה, אוקיי, מתחילים. אני מתרגש. היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני פה עם חבר שלי, עם ניקיטה. והיום אנחנו נצלם לכם את מוזר לראות אותנו ככה צעירים. אנחנו נראים ממש שונה. אני עדיין מזהה אותך ואני מזהה גם את עצמי מן הסתם, אני כאילו הייתי שם, אבל עדיין נראים שונה לגמרי. השיער הארוך שלך קודם כל, והוא יותר בהיר. יותר בהיר, נכון. היה לי נראה לי סנין, הייתי גם יותר רזה ויש לי משקפיים שונים. לי מן הסתם לא היה זקן. נכון, השיער שלך היה קצר. כן, היה בצבא בתכלס. הייתי זה לפני שהתחלת חיתוב. בטח, זה התחיל לפני חצי שנה. אבל זה היה לפני 6 שנים. וואי, אתה נראה כאן תינוק. בואי תגזימי, כן? תראה את החיוך שלך. אנחנו ממש מתביישים. כן, זה הרגשה אחרת. כן, כאילו פתאום נסגרנו כשהמצלמה נדלקה. אבל כשהמצלמה הייתה כאילו קבועה, היינו נורא פתוחים אחד עם השני. אבל נראה לי דווקא לא ממש, לא היינו פתוחים כמו עכשיו. ברור, לא, היום אנחנו הכי פתוחים, אבל אז היה לנו פעם ראשונה מול המצלמה, פתאום אנחנו קבועים. נכון, גם. זה אחד הסרטונים הכי מבוקשים שאי פעם רצו שאני אעשה, אז החלטתי שהגיע הזמן. אז תכירו, ניקיטה, צופים, ניקיטה. אוקיי, טוב, שאלה ראשונה, אתה מוכן? כמה אני צוחקת מרוב שאני לחוצה. זה מצחיק שעכשיו אני יכולה להגיד לכם איך הרגשתי אז, אבל כל הצחוקים זה לא כי הצחיק לי, זה כי פשוט הייתי ממש כזה, אומייגאד, אני בלחץ. אם זה יצא גרוע, אם הוא לא יאהב את זה, אם הם לא יאהבו את זה. גם כאילו, תחשוב על זה שאתה החבר הראשון שלי, אז זה נורא מרגש, אני הרגשתי כאילו אני מכירה אותך להורים שלי, כאילו הצופים שלי הם ההורים שלי. כן. אז ממש התלהבתי מזה. קשה? כן. אז לא מוכן. טוב, איפה נפגשנו? נפגשנו בצבא. אוקיי, טוב, זה החלק שאחר כך הזכירו לי מיליון פעמים בצבא. אני לא מבין, כולם באים אליי, יש חריס, יש חריס. מה יש לי ריס? עזבו אותי, אף פעם לא עניינתי הריסים שלכם. לא, ורק אחר כך גיליתי שזה בגלל הסרטון. לא חשבתי בלכתחילה. כאילו, ניסו לצחוק עליי בגלל הריס. יש לך ריס, יש לך ריס, באו אליי. אני כבר השתחררתי מהצבא ב-2016, אז לא ידעתי שהסתלבטו עליו בגלל הריס. תכלס, זה היה קטע חמוד, אז אמרתי, טוב, אני לא אוריד את זה מהסרטון. כן, לא, זה היה חמוד, כן. יש לך ריס, סתם. איפה נפגשתם? נפגשנו בצבא. אז כן, שאלה ראשונה, זה ברור מאליו, דיברנו על זה כבר, נפגשנו בצבא, ומי שרוצה לשמוע את הסיפור השלם של איך, מה, מו, מי, זה בפרק מספר 1. נכון. כן. כאילו, תתחילו מאחד, תגיעו עד לשמונה, אם אתם בפרק 8, אני סביר להניח שדפדפתם בקודמים, או שאתם לפחות יהודים שקיימים קודמים, אז לכו לשם, תראו אם אתם עוד לא ראיתם. אני חושב שאנחנו ננסה לענות מחדש על השאלות האלה. כן. ובינתיים השאלה הראשונה, התשובה שלי היא אותה תשובה, אנחנו נפגשנו בצבא, נפגשנו בבסיס. כן, זה לא איזה. זה כבר, זה לא יכול להשתנות. נכון. אוקיי. את חותכת את זה אחר כך? לא, יש לך עוד. אז כן, נפגשנו בצבא. איפה היה הדייט הראשון שלנו? הדייט הראשון היה בחוף ים בקריית ים. אז איפה היה הדייט הראשון שלנו? בחוף יא. אם אתם רוצים לשמוע על הדייט הראשון שלנו, זה פרק מספר 2. יופי. אנחנו ממש עוברים לפי הבויפרנד טאג, נראה לי, הפרקים שלנו. זה משם לקחת את ההשראה? האמת שלא. המשך. איפה הייתה הנשיקה הראשונה שלנו ואיך היא הייתה? נו, היא הייתה גם באותו דייט, בחוף ים. היא הייתה ממש טובה. אהבתי אותה. בטח שאהבתי אותה. הייתה נשיקה סופר קולית, מה אני אגיד. זה גם דיברנו על זה בפרק 2,
שזה בדייט הראשון שלנו, ואני גם מענה על זה. נשיקה הייתה טובה, נראה לי כבר אמרתי את זה, אבל יחסית לנשיקה ראשונה הייתי מופתעת שהלך סבבה, כי בדרך כלל אומרים על נשיקות ראשונות שהן על הפנים, כאילו, רוב האנשים שיצא לי לדבר איתם אומרים, וואו, נשיקה ראשונה זה כאילו סיוט, זה פשוט לא... לא יודע, מה כבר אפשר לפקשש שם? זה כאילו... מתנשקים. לא, אם זאת פעם ראשונה שלך בחיים, אז כאילו אומרים שבדרך כלל זה לא טוב, אבל אם אתה כבר כן יצא לך להתנשק, אז זה כבר, אתה יודע איך לעשות את זה. אני אז, זאת הייתה פעם ראשונה שלי, אז יחסית למתחילה הייתי סבבה. תגידי, שאלה היא קצת ג'וסית. תרגלת נשיקה לפני כן? לא. על פירות או משהו כזה? טוב, אולי על תפוז. אבל כמובן עשיתי את זה עם עצמי. זה היה כזה בקטנה, זה כזה, לוקחת את התפוז, עושה כזה... קילפת אותו? לא. אני פשוט אף פעם לא ניסיתי, אז אמרתי, איך זה מעניין. לא, אבל אתה כן התנשקת לפני. לא, זה כן, פשוט לא עם תפוזים. כאילו, לא עם... טוב, בוא נסתלבט עליי. לא, אני מתכוון, לא ניסיתי על פירות או על דמוי בן אדם. הבנתי. ניסיתי על... מה לעשות? אני חששתי, רציתי שהנשיקה תהיה טובה, אז אמרתי, טוב, אני חייבת לתרגל לפני. אבל לא עכשיו בטירוף, בקטנה כזה. בוא נמשיך. לשאלה מדחיקה. אתה ידעת שאני האחת? מתי? יואו! אתה ראית? מה? איזה דרמטית היית... שאלה מצחיקה, אתה ידעת שאני האחת? זה היה פתאום איזה דרמטית אני. כן, זו שאלה רצינית, לדעתי אפילו רצינית מדי בשביל בויפרנד טאג לאחרי שנה. שאלה? במיוחד שאם יש זוגות שעושים את זה אחרי חודש או ישר, אז זה בכלל לא שאלה בשבילהם. נכון. אולי לעכשיו השאלה הזאת רלוונטית, או לפני כמה ישנה, שנתיים, ועכשיו אני כן יודע שאתה אחת. וואי. בדייט. בדייט? ידעת שהייתי להיות חברה שלך כאילו? הייתה לך הרגשה? כן, אני חשבתי שזה מה שיהיה. כן. זה לא אני, זה השאלות. אני... מה היה הרושם הראשוני שלך עליי? הרושם הראשוני? זה היה מזמן, זה היה לפני... כן, אבל מה חשבת עליי? מה חשבת שהסתכלת עליי, שניסית להכיר אותי, כאילו... תראי, שוב, זו שאלה קצת קשה לקליטה בשלב הזה. אתה נלחצת כששאלתי את זה. כי בואי, אתה ידעת שאני אחת, יואו, מה עכשיו, חתונה? גם אתה אומר כזה, מתי? כן, כאילו... אני לא ידעתי שאתה אחת, מתי זה קרה? כולה יצאנו לדייט, כולה... עד כה. אני לא בניתי את השאלות של הטאג הזה, חברים, זה טאג שרץ במשך שנים ביוטיוב העולמי, וזה הלחיץ אותי שהייתה את השאלה הזאת, אני הייתי צריכה לוותר עליה. אבל בסדר, בסוף יצא טוב. כן, יצא בסדר. הצלחתי להתנער מהשאלה הזאת. רגע, מה ענית? שידעת שאני אחת? כן, כי אמרת, כי שינית את הנוסח טיפה, כאילו, כי אמרת, האם ידעת שאני חברה שלך בדייט הראשון? אז אמרתי, כן, כי בקרון זאת הייתה הכוונה. נלחשתי מהשאלה, אז שיניתי אותה. קצת הקלת אותה. כן, כאילו אמרתי, וואי, אני נופלת עליו. רק שהוא לא יחשוב עכשיו שאני רוצה חתונה. מה חשבת שהסתכלת עליי, שניסית להכיר אותי, כאילו... שאת יפה, חמודה, ושאת יותר פזם ממני, זה מה שחשבתי. מי שלא יודע, פזם זה... פרק זמן... כן, כאילו אני יותר זמן בצבא ממנו, כי הוא צעיר וקטן. בפעם ראשונה שראיתי אותך, חשבתי שאת יפה, חמודה. וגם חשבתי שכנראה לא נהיה ביחד, כאילו, בפעם הראשונה שראיתי אותך, לא חשבתי שאנחנו נהיה ביחד. כן, האמת שדיברנו על זה נראה לי בפרק הראשון גם. כן, אז אני קצת שיניתי את התשובה שלי קצת, לא הרבה, אני עדיין חושב שאת יפה חמודה. זה פזם. פזם, כן, כנראה, כן, כאילו...
כן. וחשבתי שאת פזם. בואי, את מצפה ממני לתשובות חכמות. אתה שם לב איך כל פעם שאני מנסה להסביר משהו, אני ישר כזה מחייכת וכזה לחץ, וכל האינטראקציה שלנו כאן, נורא, גם אתה, שים לב איך אתה, כאילו, גם לא ידעתי איך לדבר, לא ידעתי שצריך לדבר חזק יותר, נגיד שאנחנו מדברים למצלמה, כן, כדי שאתם תבינו ותשמעו כמו שצריך, ולא שאני מלמל, את יפה וחמודה ופז'ם. לא, אבל גם איך שישבת, ישבת כזה, שים לב שיש טיפה מרחק בינינו, ואתה טיפה ישבת לכיוון השני, כאילו לא מול המצלמה בול, ישבת ממש כזה ככה, וזה נראה לי גם מעיד על זה שאתה עדיין חדש בזה, עדיין עוד לא פתוח. מתי אתה פגשת את ההורים שלי, את המשפחה שלי? פגשתי את אמא שלך כשנסעתי פעם לצבא, ואז פגשתי אותה בעריל, היא יצרה לידי, אמרה שהיא אמא שלך ו... עוד לא הכרתי אותה. כן, אמא שלי עשה לי פדיחות. ומתי אני פגשתי את ההורים? כאילו פגשתי, מתי ראיתי את ההורים שלך בסקייפ? ההורים שלו ברוסיה? כן, אני זוכר את הפגישה הזאת, זה היה שיא מוזר, כאילו באותו זמן הייתי איפשהו, לא זוכר בדיוק איפה, נסעתי לבסיס יחד עם עוד חבר, לא נסענו עם כולם, נסענו אחרי כולם, סבבה? ואני מגיע לתחנה שם, אני מחכה לאוטובוס, פתאום עוצר אוטו, משום מקום, אין אף אחד, אין, הרחוב ריק, אני חבר ואוטו עוצר מולנו. מחשבה הראשונה, אנחנו באריאל, סבבה? מחשבה הראשונה, חבר'ה, הולכים לחטוף אתכם. או משהו כזה. כי אריאל, בואו, איזה לא המקום הכי בטיחותי בארץ לחיילים. פתאום, אבל לא, יש שם אישה שפתאום אומרת, ניקיטה, ואני לא מכיר אותה, אין לי מושג מי זאת. ואז היא מתחילה להסביר לי שאימא שלך, ושהיא ראתה אותי בתמונות שאת הראית לה, וזהו בגדול, לא יודע איך היא זיהתה אותי. עשתה לי פדיחות, כמו שאמרתי. אבל אולי ראתה את הקומטות וזה, אולי לפי זה היא כאילו הסתכלה, אולי זה הוא, ואז היא פתאום קלטה שזה אני. מה אמרת לה? אני לא זוכר בדיוק, אבל כזה, או, נעים להכיר, בטח משהו כזה. כי לא ידעתי מה להגיד יותר מדי, כן? כן. אתה שם לב שגם אתה מדבר יותר סגור, וגם יש לך יותר מבטא. היום המבטא נעלם לך כבר. כאילו, לפחות אני לא מרגישה אותו. זה היה השנה השנייה שלי בצבא, כן. טוב, מאז הרבה דברים עשיתי. כמה שנים היית בישראל בתקופה הזאת? 2016? כן. עליתי ב-2010. ספטמבר. אז שש שנים. שש שנים פחות או יותר, כן. טוב, היום אתה כבר כמה שנים בישראל? 12. וואו, שש שנים יותר. כן, פי שתיים. פשי, יפה. זהו, היום יש לו מבטא ישראלי, חברים. כפליים, כמו שאומרים, כן? כי מתי ראיתי את ההורים שלך בסקייפ, ההורים שלו ברוסיה, אז מתי זה היה? אני לא זוכרת. לא יותר מזמן. כן, זה גם היה מזמן. אז כן, מאז מן הסתם כבר פגשתי את ההורים שלו ברוסיה, יש לנו ולוגים שממש תיעדתי את כל המפגש שלו עם ההורים שלו אחרי מלא זמן שהוא לא פגש את המשפחה שלו, ואני אשים לכם את הקישור לפלייליסט של כל הוולוגים שלנו מרוסיה, טסנו לשם ב-2019, ממש לפני הקורונה, ווואי, ולוגים מדהימים, היה לי כל כך כיף, אנחנו חייבים לעשות מרתון שאנחנו רואים את זה. היה לי סופר כיף לפגוש את המשפחה שלו ולהיות איתם, היינו איתם... שבועיים נראה לי. שבועיים, וואו. שבועיים היינו שם. מלא זמן. משהו כזה. ומן הסתם היום אנחנו גם מדברים איתם הרבה בסקייפ, כי... לא סקייפ, זהו, חבר'ה. אה. הגיע הזמן לוותר על הסקייפ. כן, לא. מאז עברו שש שנים. בוואטסאפ. אתם בטח לא יודעים אפילו מה זה סקייפ חלקכם. כן. זו הייתה אפליקציה כזאת. כן, לא, היום אנחנו מדברים איתם דרך הוואטסאפ, שיחות וידאו, ולא יצא לי לפגוש אותם עוד פעם מאז 2019, אבל בעתיד נפגוש אותם עוד. המשך יבוא. כן. יש לנו מסורת, דברים שאנחנו עושים ביחד, ללכת לאנשהו, לעשות איזה משהו. לא, כזה אוהבים ללכת לסרטים. לסרטים, לאכול. אין איזה משהו כאילו ספציפי שאנחנו עושים כל הזמן. כן. סרטים, לא סרטים. כן. ואוכל.
נו, מה התחביב שלנו היום? פחות סרטים, אנחנו כמעט ולא הולכים לקולנוע. פשוט אז זה היה נגיש, כי זה היה ממש קרוב לבית שלי. נכון. אז אולי בגלל זה הלכנו לשם כל הזמן. נכון. כי זה היה בילוי כזה נגיש ונוח. אני אוהבת שאנחנו אוכלים ביחד, שאחד מאיתנו מבשל השני, או שאנחנו הולכים למסעדה, יוצאים סתם עם חברים. כן, רואים נטפליקס. נכון. זה החליף את הסרטים. אני אוהבת שאתה עושה לי מסאז'. אני אוהבת לעשות איתך פיקניק פעם במאה שנה. זה תמיד נחמד. אנחנו צריכים לעשות את זה יותר. אני אוהבת ללכת לים, ואנחנו צריכים יותר לעשות את זה. מה אתה אוהב לעשות? את כל מה שאמרת קודם. מהמם. שהוא מפחד סתם לך. לא, זה בעצם כל הדברים שאנחנו עושים. מה, אני אגיד לנקות ביחד? לא, פשוט... תכנס, כל דבר שהוא איתך כיף לי. אין איזה, כאילו... כל דבר כיפי שאנחנו עושים הוא כיפי. כל דבר שלא כיפי הוא מלכתחילה לא כיפי. פשוט איתך הוא קצת יותר כיפי, אבל הוא עדיין לא כיפי בגלל שאנחנו עושים את הדבר הלא כיפי. לגמרי. מה היה הטיול הראשון שלנו? טיול? כן. אתה יכול גם, אנחנו כל הזמן, כאילו, שתינו היינו והיינו, הוא עדיין בצבא, זה... למה התעצבנתי על השאלה הזאת? אולי בגלל שלא עשינו טיול עדיין? כן, אבל שאלתי אותה בחוסר חשק. חילוץ והצלה בפיקוד העורף, אז אנחנו כאילו רוב הזמן בצבא. לא היה לנו כל כך טיולים. כאילו, אם זה טיול צבאי, אז כל הזמן. כן, זה הרבה. הטיול הראשון שהיינו בו זה ברצלונה. נכון, יש לי ולוגים משם, אני אשים לכם קישור של כל הפלייליסט בתמת מידע. יש לך ולוגים מהכל. נכון, גם מברצלונה, וגם אם אתם רוצים אני אשים לכם קישור של הפלייליסט של הוולוגים מ... גיאורגיה. נכון, גיאורגיה היה ממש לאחרונה. כן. וגם מרוסיה אמרנו כבר, זהו, לא? זהו, אלה שלושת הטיולים שעשינו, אם אנחנו לא מחשבים נגיד טיול ים המלח, למלון. אה, אוקיי, שם נכון. שם גם היינו. איפה עוד היינו? באילת לא היינו ביחד. לא? לא. היינו ביחד. מתי? אבל לא כשהיינו זוג. אני הייתי עם המחלקה שלי ואתה עם שלך. כן, נכון, נכון. ונפגשנו כזה באחד המועדונים שם, אבל לא היינו ביחד, ואני זוכרת שגם הצטלמנו תמונה כזה כולנו ביחד, אבל אני לא הייתי לידך, עוד לא היה בינינו שום דבר. נכון, עדיין לא. כן. זה מעניין, שכאילו, כביכול היינו, אבל לא באמת היינו שם. כן. לא כדייט כזה. לא ביחד. נכון. לא אחד בשביל השני. מי אמר ראשון, אני אוהב אותך, ואיפה זה היה? הייתה מיכל, זה היה בשבון נופש. בשבון נופש? כן. זה לא היה פה, בבית שלך? לא, זה היה בשבון נופש. טוב, אני לא בחיית. באמת? כן. היה לנו שבוע נופש בצבא, מפרגנים לחיילים. הסבר מאוד מרחיב מה זה שבוע נופש, כן? היה לנו שבוע נופש, מפרגנים. קיצר, שבוע נופש זה כשמביאים אתכם לסוג של... אכסניה כזאת, ועושים שם כל מיני פעילויות, ויש שם חדר אוכל קצת יותר מפנק מחדר אוכל רגיל, ויש שם חדרים קצת יותר מפנקים. סך הכל נחמד, רק שהוקפצנו משם. התנשקנו כזה, היינו בצד ליד המים, משום מה היו שם מים, אני לא זוכר אם זה ים או אגם. לא זוכרת. ואז כזה, את אומרת, אני אוהבת אותך. דיברנו על זה גם. גם על זה דיברנו, יום. באחד הפרקים. וואי, וואי, וואי. זהו, אמרתי כזה, אני אוהבת אותך. ואז הוא אמר לי, תודה רבה, תבורכי, סעי דרכך. כפרה עלייך, תודה. סתם, הוא אמר גם, אני אוהב אותך. על מה אנחנו מתווכחים עליו לרוב? מתווכחים? האמת שאין לנו ויכוחים יותר מדי, אולי על מה לאכול או על איזה סרט להיות. דברים קטנים כאלה, אנחנו לא באמת מתווכחים, כאילו, אם אנחנו מתווכחים, אנחנו גם מנסים לסדר את זה, כאילו, להתפשר. טוב, גם היום אנחנו לא כזה מתווכחים, אבל... אולי קצת יותר, בגלל שגם יש לנו יותר אינטראקציה אחד עם השני. לא, יש הבדל מטורף, אז התווכחנו על שטויות. איזה סרט נראה? לא היה לנו בכלל על מה להתווכח, כי לא נכון. היינו גרים ביחד, ובקושי היו לנו דברים משותפים, כאילו, את מבינה למה אני חותר? היינו גם במערכת יחסים רחוקה, כשהסרטון הזה צולם, והיום מן הסתם אנחנו כן מתווכחים, פשוט כמו שאז זה לא היה משהו מטורף, והיום אנחנו מתווכחים,
מתווכחים על דברים שבאמת יש מה להתווכח עליהם. ניקיון. ניקיון, האם לנקות או להזיז את זה ליום אחר. כן. לפעמים אני מעירה לא הערות שקשורות לסדר או לכלים או לכביסה, לפעמים הוא מעיר לי. על ענייני הבית בעיקרון. כן, רוב הוויכוחים שלנו קשורים לבית. זה פחות קשור לזוגיות שלנו הבין אישית, אתה מבין? אני אומר לך, אני רוצה 7 ילדים, את אומרת לי, אני רוצה 1. ממש. או... טוב, סתם, אני מגזים, אני לא באמת רוצה 7. 6 יספיקו. אני בטוחה שהיו לנו ויכוחים על הזוגיות שלנו, פשוט עכשיו לא עולה לי לראש. כן. הדברים העקרוניים, אנחנו מסכימים, וזה טוב. כן. כל השאר זה באמת קטן עלינו. גם זה לגיטימי להתווכח, לריב, כאילו איך אומרים מי שרב מאוהב, זה ככה זה, כמו שיודעים להתווכח צריך גם לדעת להשלים ולפתור את הדברים ביחד, וזה היופי שאחרי כל ריב או ויכוח אנחנו יודעים גם לחבק אחד את השני. מי לובש את המכנסיים במערכת יחסים? היינו בצבא, אנחנו שנינו לא חושבים מכנסיים. אתה לא חושב שאתה? אני מכנס קצר עכשיו. האמת שאין איזה מישהו שלובש את המכנסיים, אנחנו די אותו דבר. אני לא ידעתי מה זה בהתחלה. את הסברת לי מה זה. נכון. כאילו, מי לובש את המכנסיים? לא ידעתי מה זה השטות הזאת. חשבתי אולי איזו שאלה יותר דתית, כן? הבנתי. לא, אז מי כאילו... הוא יותר דומיננטי במערכת יחסים. כן, זה אני כבר הבנתי. אנחנו כאילו מסתמכים אחד על השני. כן, אני לא רוצה... דואגים אחד לשני. זה לא שאחד מאיתנו בוחר את כל ההחלטות, מחליט את כל ההחלטות, והשני רק עושה לפי זה. פשוט לכל אחד לדעתי יש את הנושאים שהוא אחראי עליהם, ושם כאילו את או אני שולטים. נכון. אנחנו מחלקים את האחריות בינינו. נכון. אתה יודע מה, זה גם שאלה שבכללי אני לא כזה אוהבת אותה, כי זוגיות זה ביחד, זה לא כאילו אחד שולט ואחד נשלט, אתה מבין? אין דבר כזה מה, אני אשלוט עליו, אני אגיד לו מה לעשות, זה... אולי השאלה הזאת כאילו מי אומר את המילה האחרונה, לא יודעת, אני לא מסכימה עם זה. זוגיות זה שני האנשים צריכים ללבוש את המכנסיים, או את החצאית. אבל שילבשו שניהם משהו. אוקיי, בסדר. במילים אחרות, ניקיטה מאוד צודק, זה שווה. כאילו, אני לא משליטה עליו סדר, והוא לא משליט עליי. אני יושבת מול הטלוויזיה, מה שלא קורה בדרך כלל. מה אני רואה? את רואה סדרות אמריקאיות מוזרות, בשביל לפחות. נשים כזה. נכון. או איזה משהו ב... משהו ב-MTV, איך קוראים לזה? על משפחת קרדשיאן, דברים כאלה. זה ברוסי, כן. ברוסי. היום אני רואה טלוויזיה מלא. אח הגדול. נכון. הסדרות של סדר, של יפנית. מרי קונדו. מרי קונדו. עושים סדר. כן. אהבה על הרצף. נכון. בנטפליקס הכל. מומלץ מאוד. הרוב בנטפליקס, כן. מה עוד? להגיד מה אתה רואה? יאללה. אמא להותקלתי. טוב, נרוטו. סיימתי כבר לפני כמה חודשים. אנימה. אוקיי, זה בסדר. יותר כללי, אבל יותר נכון גם. יוטיוברים רוסים. דברים מוזרים. אוקיי, בסדר. למרות שאנחנו ביחד רואים את זה, אבל אני אקבל את זה. כן, שרות. אתה רואה משחקי הכיף. כבר לא, זה נגמר. אז מה, אתה רואה? פמילי גאי. גם זה נגמר. לא יודע. אתה אוהב להגיד שדברים נגמרים. נכון, אתה לא רואה בפלאפון. בסדר, זה משהו אחר. בסדר, זאת רבה. לא. זאת רבה. לא. גם אני לא רואה כזה בטלוויזיה. בסדר, לא משנה. שמת לב איך אתה פותר את זה ש... כאילו אני לא עונה נכון על שאלה. בסדר, לא משנה. גם אתה, כאילו, היית ממש לחוץ באותו רגע, אז כזה ניסית שהכל יהיה בסדר, ושלא עכשיו נתווכח. שלא נתווכח סתם על, כן. כן. שנחליק את זה. מה אני בדרך כלל אוהבת עם הסלט שלי? עם הסלט? מעדיפה שווארמה עם הסלט שלך. למה אמרתי שווארמה? כאילו, היום אין לי בעיה כל כך, לא, כאילו... לא יודע, תשובה מוזרה. מה היית שמה בסלט שלך? אני בקלות אגיד לך מה היית שמה, סלמון. אה,
נכון. מה איתך? אתה רוצה אני אענה? כן. אוקיי, שווארמה. אוקיי, שווארמה. באמת, אני לא מבין את השאלה התשובה שלי. יענו, חזה אוף. לא, זה בסדר. האמת, אני לא קרה שהזמנתי סלט עם... בעצם כן. אני פעם אחת. פעם אחת, כן, אני לא מסמינה סלט בדרך כלל. זה מסביע מאוד. זה הרבה יותר משרון מאפי. איזה אוכל אני לא אוהבת. היא לא אוהבת פירה. יפה. היא לא אוהבת מר. שום דבר שהוא מר. היא לא אוהבת... היה עוד משהו. אני לא זוכר בדיוק. כל דבר שהוא גם חריף, היא גם לא אוהבת. זהו פחות. רוצה להגיד על פירה? אז היום אני כן אוהבת פירה. רק בגלל שניקיטה מכין פירה מעולה, אז הוא גרם לי לאהוב פירה. תודה. חריף אני עדיין לא אוהבת, אני כן יכולה לסבול את זה. את מתחילה טיפה לאט לאט להתחבר לחריף. לא אוהבת לשים לעצמי באוכל חריף, אבל אם יהיה חריף, אני לא אתנגד. אתה לא אוהב לאכול פטריות. אני לא ממש מת על סחלב. אוקיי, טוב, מאיפה לי לדעת? כן, זה לא אוכל שאנחנו בדרך כלל אוכלים, אבל... יאה, איך לא חשבת על סושי? יו, אני לא מאמינה שלא אמרתי את זה. לא, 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 לא רוצה. חוזרת בי, סושי. יו, נכון, לא אוהב סושי. נכון. לא, זה אני תמיד זוכרת שהוא לא אוהב סושי. מי שרואה את הוולוגים יודע, אני תמיד אומרת את זה. וואי, ואני חולה על סושי. איזה בעסה? אני יוצאת עם בחור שלא אוהב סושי. מי שמבין אותי, תגידו לי אם אתם אוהבים סושי. איזה מבאס זה לצאת עם בן אדם שלא אוהב סושי. אפשר להזמין איתו קומבינות. יש הרבה דברים שלא אוהבת. לא, אני דווקא לא אוהבת את הדברים. מה שאמרת, אני לא אוהבת, זהו. אנחנו הולכים לאכול, מה אני מזמינה לשתות? לשתות? קולה. או מילקשייק. פנטה, קולה. נכון, כן. פנטה יותר מכל. צודק, קולה. אתה אוהב להזמין קולה. כן, צודקת ב100%. עכשיו שאלה קשה. מה מידת הנעליים שלי? לא, לא, את תקעת, זה לא פה. מה מידת הנעליים שלי? מפעיל את המוח שלי. יש פה מלא נעליים שלי, אתה יכולת להסתכל בכל רגע נתון. זה 38. לא, 37. כן? 36? אבל זה יותר 36, אבל 37 נחשב. הבנתי. סבבה, שלך 42. אוקיי. יאה! לא יודע, מידת הנעליים 36? כן, 37. וגם מה שלך, 42? 41, 42, משהו. צדקתי. אם הייתי אוספת משהו, מה זה היה? איזשהו אוסף. אם היית אוספת משהו? כן. מה זה היה? האמת שאין לי מושג מה זה יכול להיות. אולי רשומים? מה הייתי אוספת? אני לא יודע, לא יודע. אהבתי שהוא אמר לצופים להירשם, זה נורא חמוד. מצד שני, אני לא אוספת רשומים. כן, זה היה ניסיון לצאת מהשאלה הזאת, כי זה באמת הייתה שאלה לא רגילה, כי את לא אוספת הרי שום דבר. נכון. מה שבאמת אספת, לדעתי, זה איפור. כן. לא בקטע לעשות אוסף, זה פשוט בגלל ששלחו לך הרבה. זה אבל... גם כי אני אהבתי איפור, גם קניתי לעצמי הרבה איפור בזמנו. אתה אוהב לאסוף דברים של אנימה, כמו החולצה הזאת, סיכות. אוקיי, טוב, לא יודע אם זה אוסף, אוסף, אבל כן. בסדר. מצלמות, מה שאת אוהבת. איפור. אולי איפור. איזה ממרח אני תמיד אוהבת בכריך. מיונז? נכון. אתה ממש אוהב גבינה צהובה, צהובה, צהובה בכריכים שלך. הכל. הכל, כן. כאילו לא כזה אכפת לי. מה הייתי אוכלת כל יום אם יכולתי? שוקולד. לא. היום סושי. פיצה. נכון.
היום לגמרי סושי. אם יכולתי, הייתי אוכלת איזה בוקר, צהריים וערב. אתה מת על חזה עוף. אני פשוט אוכל אותו הרבה בגלל שיש בו חלבון והכל, אבל תכלס, מה הייתי אוכל באמת כל יום? אמא, להתקלת אותי. ממש לאחרונה דיברנו על זה. הוא גדול. אבטיח? לא. מה? שם שלו גדול. רגע, זה משהו שאתה מכין? לא, זה חידה. גדול מחשב שלך. תפוח? לא, אבל הבנתי את הקונספט. אוקיי. מק, יענו. כן. מחשב שלך. אה, מקדונלדס? גדול מק. נו. ביג מק? כן. אבל לא כדאי לאכול את זה כל יום. לא, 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 לא. לא מכניס לאף אחד. זה סתם חלום, גם סושי לא כדאי נראה לי כל יום. נכון, לא כדאי. אני מאמין שצריך לאכול מגוון מכל התזונה. מכל עולמות המזון. כן. אני לא יודעת אם אתה זוכר את השם של זה, אבל מה הקורנפלקס המועדף עליי? טריקס? אני גם אוהבת טריקס, אבל הוא לא המועדף עליי. צ'יריוס? לא, זה לא צ'יריוס, זה איך קוראים להם? זה כמו טריקס, רק עיגולים. טריקס הוא בצורת הפירות, ומה שאת מדברת, טוטי פרוטי הזה. קוקו פופס. קוקו פופס? השוקולדי, הקטנים. אה, זאת הייתה הכוונה? כן. ואני גם אוהבת סיני מיניז. ואתה הכי אוהב צ'יריוס. כן. אני בעצמי שכחתי את השם שלו. צ'יריוס עם הדבר של זה, לא? הוואפל הזה. מה שנראה כמו ופל? כמו ופל? לא ופל, אוי, שכחתי. אופס. יפה, כמונה. כן, מאוד אהבתי את זה בזמנו, את הוואפל, איך קוראים לזה? וואפל קראפל. וואפל קראפל. מה המוזיקה המועדפת עליי? את אוהבת סיה הזאת? סיה? כן, סיה, נכון. איזה סוג מוזיקה? כאילו, לא חייב זמרים. פופ. פופ, פופ, אבל קיי-פופ. נכון, היום אני מאוד אוהבת קיי-פופ, אני גם מאוד אוהבת פופ. יש ככה, יש את BTS. נכון. מן הסתם בלק פינק. יפה. ומישהו שהוא אמנם לא קיי-פופ, אבל מאוד אהוב על מיכל, סומו. נכון. אם אתם לא מכירים, זמר יחסית לא חזק. שירים של ביונסה מן הסתם, את אוהבת בריטני, את אוהבת גם... ניקי, אריאנה גרנדה, טייט מקריי, גם זמרת מעולה, ואתה ממש אוהב להקשיב ל... אני לא יודעת איך קוראים לזמר. שיר שנקרא טדו, FKJ. אתה אוהב גם ראפרים רוסים. אני אוהב גם רוק של שנות 2000. נכון. רוק אמריקאי כמו 30 שניות למארס. נכון. 3 Days Grace, System of a Down וכל אלה. ושנינו אוהבים את דרייק. דרייק חמוד, לא הייתי אומר שאני אוהב אותו. אני מתה. אבל הוא בא לי לעתיד. הוא ממש לא בא לך לעתיד. הוא ממש לא, חיה בסרט רע מאוד. סתם. כן, נכון. כמו סיה, כמו הזאתי, הקטנה הזאת. סלינה גומז. סלינה גומז. וכל מיני כאלה. כן, נכון. איזה קבוצת ספורט היא המועדפת עליי? ברור שמכבי תל אביב. לא, ממש לא. אז פועל... תל אביב. אבל זה היה כשהייתי ילדה קטנה. פועל תל אביב, באמת? כשהייתי ילדה קטנה. פועל תל אביב, אבל... היום אני לא רק כדורגל, אני לא כדורגל, לא כדורסל, לא טניס, לא כלום. בזמנו כשהייתי ילדה קטנה, הייתי אוהדת של הפועל תל אביב, גם הייתי באחד המשחקים שלהם כשהייתי בת איזה 8, כי אבא שלי הוא אוהד שלהם. עד היום נראה לי הוא אוהד, אבל היום זה לא מעניין אותי בכלל. כאילו אז היה בילוי המשותף של אבא שלי לראות כדורגל, היום זה לא מדבר אליי. המשחק היחיד שהייתי... בארץ, משחק ספורט, זה היה של מכבי חיפה, אבל של כדורסל, לא של כדורגל. אוקיי. כדורסל נראה לי יותר מעניין, גם לא שהלכתי שם מיוזמתי, פשוט לקחו אותנו מהפנימיה, נתנו לנו כרטיסים, כן, היה נחמד. אתה אוהב לשחק כדורסל? אני לא אוהב לשחק ספורט קבוצתי. בדרך כלל אני מעדיף ספורט של יחיד. אני גם אוהבת יחיד, אבל אני מאוד אוהבת לשחק כדורגל ומחניים. אני לא... הוא לא מבין בכדורגל, הוא לא צופה בזה, הוא לא רואה טלוויזיה בכלל. או, שאלה טובה. מה צבע העיניים שלי? לא, זה לא
זה לא פייר לעשות איך. חום. חום? בעיר. בעיר? חום בעיר. נו, ו... ו? ו... ומאוד יפה. ואפשר לראות מקרוב שזה בצבע... יש עוד צבע? ירוק. נו, כן. מה, אתה לא רואה? לא כל כך. אולי כן, קצת יש. חום בעיר ירוק. הוא רואה את הזיעה שלי, זה מה שהוא רואה. איך אני מטרילה אותך? זו שאלה שבנות אוהבות לשאול בנים. אני לא מדבר בשם כולם מן הסתם, כי לכולם יש אופי שונה. אבל עד כמה שלי יצא לשים לב, גברים לא יודעים מה הצבע העיניים של אנשים אחרים. אז לאן אתם מסתכלים? מסתכלים בכללי על הפנים, לא על הצבע העיניים, גם עכשיו אני, ובואי, מיכל, עם העיניים שלך קשה לראות איזה צבע הם. טוב, נכון, יש לי עיניים קטנות, אבל עם כל הכבוד, אתה שנה יוצא איתי, איך לא ראית שיש לי ירוק? ואני עוד הייתי צריכה לעשות לך ככה. ככה עוד יותר לא רואים. הנה, מה, אתה עכשיו רואה ירוק או שעדיין לא? אני רואה, כן. יופי. תראה לי את שלך. כחול משנה צבע לירוק. איך קוראים לחברה הכי טובה שלי? בצבא. דביר. יופי. איך קוראים לחברה הכי טובה שלי היום? אם זה גם חברים בנים, אז אני אגיד אלרום. נכון, חברה. אלרום הוא החבר הכי טוב שלי. איזה משהו אני עושה שאתה לא אוהב? אתה עושה, ואני לא אוהב את זה. משהו שמעצבן אותך. את שואלת אותי את אותה שאלה 20,000 פעם, ואז שוכחת שאת שאלת אותה. אני הייתי לך כבר 20 פעם, ו-30 פעם, ו-50, ואת עוד פעם שואלת ושואלת, ושואלת ושואלת. יש לי קטע שאני שוכחת, או שלפעמים אני לא כזה מקשיבה, כי... נכון, אני לא מקשיבה לי אף פעם. לא, לא נכון. אני כן מקשיבה לו. זה פשוט שלפעמים אני... לא בפוקוס, אבל אני מקשיבה. טוב. הוא חפר הרבה. לא באמת, סתם. היום אני כבר קצת מבין יותר איך זה עובד אצלך. כאילו כשאת שואלת שאלה ולא מקשיבה לתשובה, אז אני פשוט באמצע התשובה מפסיק לדבר איתך. כאילו אם אני קולט שאת לא זה, אני מפסיק, ואז מחכה שאחרי כמה דקות את כזה, רגע, לא ענית לי או משהו כזה. מה שאני באמת לא אוהב כשאת שואלת, זה כשאת שואלת שאלות סרק. שאני שואלת... אם הייתי עם צבע שיער כחול, היית יוצא איתי? מאיפה לי? כן, שאלות דמיון כאלה, אני מאוד אוהבת את זה, חבל שהוא לא אוהב. אם היה לך 50 מיליארד דולר, מה היית עושה? מה הייתי עושה? לא הייתי יושב פה. חצוף. היינו ביחד, יושבים על יחתה כנראה. אוקיי. או לבד. אבל אני יכולה להגיד שיש לי פשוט בעיות קשב וריכוז, גם הבחנתי את זה בגיל מאוד צעיר. כשאני עושה משהו ובאים לשאול אותי שאלה, או אומרים לי איזשהו משהו, קשה לי להתרכז בשני דברים במקביל, ובגלל זה יוצא מצב שאני פשוט לא מקשיבה. אבל ואני משחקת אותה כאילו אני כן. כן, היא האמת עושה איזה די טוב, והיא גם עונה כזה, כן. ואז היא שואלת שוב. ואני כזה, רגע, אבל ממש לפני דקה דיברנו על זה, וענית לי. ענית לי, איך את לא זוכרת? אין מה לעשות, היום אתה מבין את זה. נכון. כן. אני, מפריע לי שאתה מושלם, סתם, ממש לא. ניקיטה לא מושלם. מפריע לי שאתה מאיר לי הערות מעצבנות, כמו למשל, למה לא הקשבת לי? מה שאמרתי, כבר דיברנו על זה. מה? שאתה אומר לי איך לקפל נכון כביסה, איך לתלות נכון כביסה, איך לשטוף נכון כלים, איך להדליק נכון טלוויזיה. ניקיטו הוא נורא פרפקציוניסט, ובגלל שאני לא, אז פשוט הוא הרבה פעמים אוהב להגיד לי איך עושים את זה יותר נכון. כן, מבין אותך, אותי גם זה היה מעצבן מה היו עושים. יש את השיר הזה מעברר אנושי של אלרום ושלי. יו מיכי, אגרוף אגרוף שדון, בין היחידות שעוד עושות את זה נכון, אז
ניקיטה הוא בין היחידים שעוד עושים את זה, נכון? יו, אין להם. וואט, סדר את הגבות. בעצם לא צריך, הן גם ככה מושלמות. אהלן שלום, בוא לסובב את הכדור וסיבוב של תרנגולת. הגענו לסוף נראה לי, בוא נראה. זהו, אין יותר שאלות. להגיד לך כמה זה היה? 25. 25, יפה! איך ידעת? הסתכלתי. דקות. אז מקווים שנהנתם מהסרטון, וזהו, שיהיה לכם יום נפלא. ביי! תודה, ביי. וואי, זה מצחיק שעד היום אני אומרת שיהיה לכם יום נפלא. היי אנשים, מה קורה זאת? שוב פעם, אני מיכל, אני כבר לא אומרת את זה היום. נכון. גם זה לא נכון בעברית תקנית. לא אומרים שוב פעם, אומרים או שוב או עוד פעם. ואני בזכותך למדתי שזה לא נכון ולא אומר ככה. כן, גם לי העירו את זה מלא, גם אמא שלי העירה לי על זה, כי אמא שלי הייתה אז מורה ללשון וזה. והיום אני פשוט לא, אין לי איזה משפט פתיחה. היום אנחנו יודעים לענות על הבויפרנד טאג הזה יותר טוב. כן. לדעתי זה יותר מדויק עכשיו. מעניין אותי לשמוע מכם איך זה לראות את הסרטון שלנו מפעם ולראות את הסרטון שלנו מהיום, כאילו לראות את האינטראקציה, לראות את ה, כאילו את ההבדל, האם אתם רואים הבדל או שאני סתם חושבת לי במוח שאתה מבין? כי אני כן רואה כמה שהשתננו. ברור שיש הבדל, לא, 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 חד משמעית. השאלה עד כמה, עד כמה? מ-1 עד 10. חיצונית ופנימית זה מטורף. ראיתם דברים מוזרים? יש לנו קטע כזה שכשאנחנו רוצים לראות דברים מוזרים, כאילו Stranger Things, אז רוצה לראות דברים מוזרים? אם הגעתם עד לכאן, תגיבו סושי. כי מיכל רוצה לאכול כל יום סושי, אז תפרגנו לה בסושי בתגובות, מה שנקרא. שימו גם אמוג'י של סושי. טוב, אז שיהיה לכם יום נפלא, כמו שאמרתי כאן, וזהו, אל תשכחו לחייך, ביי, יש נשמות.